The first film in cinemas today is Rabin, The Last Day. לפני כחצי שעה, בתום עצרת ההזדהות בכיכר מלכי ישראל בתל אביב, היה ניסיון לפגוע בראש הממשלה יצחק רבין. For many Israelis, the assassination of Prime Minister Yitzhak Rabin in 1995 marked a grim turning point for their country. In the words of the commission set up to investigate the murder, Israeli society would never be the same again. וכל מה שצריך לעשות. ואני לתומי חשבתי שהתפקיד שהתאמנתם עליו היה להגן על ראש הממשלה. אמרו לך מראש איזה ציר יהיה ציר פינוי לבית חולים בשעת חירום? מה היה קורה אם הוא היה מגיע שתי דקות קודם לכן? לא הייתה כניסה לא ממערב ולא ממזרח. פרט לאנשים מאושרים שאכן בדקנו והם נכנסו. פרט לאנשים מאושרים כמו הרוצח למשל.